יכול לספר לנו על אופני איזי בייק? האופניים האלה לפי דעתי הם הכי משוכללים שאני מכיר בארץ, וגם מבחינת האיכות, הרמה של האיכות היא מאוד גבוהה. הטכנולוגיה פה היא מאוד מתקדמת, יש כאן מגוון אפשרויות. האופניים מונעים על ידי שלט ולא על ידי מפתח. אתה רוצה האופניים, קודם כל אפשר להפעיל את ההזעקה. ברגע שמפעילים את ההזעקה, עוזבים את האופניים, כל נגיעה קטנה מפעילה את ההזעקה. מפעיל ההזעקה על ידי המפתח הזה, הדלקת האופניים פעמיים, אבל לא עובד. יהודה, זה אופניים חשמליים? אופניים חשמליים. איפה הסוללה? לא רואה הסוללה. הסוללה המובנית בתוך השיטה, כך שלא צריך תמיד להוציא אותה, אפשר להשאיר אותה באופניים כשעוזבים את האופניים ברחוב בלי בעיה. כמו כן יש אפשרות להוציא את הסוללה על ידי זה שמקפלים את האופניים, פותחים, מקפלים, הסוללה נמצאת כאן, כרגע היא נעולה. אפשר לפתוח את זה, היא נעולה כדי שלא יהיה אפשרי לגנוב אותה. ברגע שפותחים, הסוללה נשלפת. היא עם הרבה עוצמה, והיא קלה והיא קטנה והיא מיוחד. היא הכי קטנה שקיימת למעשה. מחזירים. דרך אגב, הטענה של הסוללה אפשרית מכאן, כשלוקחים את הסוללה הביתה, דרך השקע הזה, פה נועלים את הסוללה, מכניסים את הסוללה פנימה. לא חייבים לנעול אותה? לא חייבים לנעול, סוגרים, וזה יוצר מעגל. יש לנו פה נעילה כפולה להבטחה. מה זה הדבר הזה, יהודה? עכשיו, פה יש כאן בולם זעזועים, שהוא הכי טוב שיש, הוא עובד על אוויר, בלחץ סביר. אפשר לכוון את הגמישות שלו לפי הצורך על ידי שמוסיפים אוויר או מורידים אוויר. השרשרת עשויה מחומר על חלד, השפיצים לא מחלידים, כל האופניים בנויים מנירוסטה, מאלומיניום, 7 מהלכים לעומת 6 ברוב האופניים. מהלכים של שימאנו, כל המערכת היא של שימאנו. עמוד של הכיסא והעמוד של הכידון עשויים מאלומיניום באיכות גבוהה, עשויים על ידי חברה בשם דהון שמייצרת אופניים ברמה גבוהה. יהודה, נראה שהשקיעו פה מעל ומעבר באופניים. כן. אתה חושב שיש אופניים יותר טובות היום בארץ מאלה? האופניים האלה הם מוחזרים בצורה מאוד גבוהה, ברמה גבוהה. הספן חזק מאוד, לשאת משקל גם משקל גבוה. יש לנו כאן בצד, נדליק את האופניים, מדליקים את האופניים על ידי לחיצת כפתור. פה יש לנו צופר, הכפתור הזה מדליק את האור,